ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו 2x4, אני עקיבא אינסטלברג. ואני רז פלוקסמן, ואנחנו פה כדי לתת לכם ידע וכלים על איך לאפשר לכלבים והחתולים שלכם לחיות חיים מאושרים, בריאים וארוכים יותר. כי תכלס, מי מאיתנו לא היה רוצה שהחבר הפרוותי שלו יחיה לנצח? שלום, שלום. שלום, שלום. איזה כיף לראות אותך ואת יוגי, נכון. כמובן, בספות ובסטאפ הנחמד שלנו. הטלנט שלנו. לגמרי. אז אנחנו פה בפרק 8ב' שלנו, ניתן לכם פה את הנושא המפוצץ של בעל חיים מתגרד, נעבור על כל הנושאים, ספוילר קטן, הנושא הראשון זה האהוב על רזוש. נכון. אז אנחנו כבר ניכנס לשם, נתחבר לתוך הנושא הראשון, ואנחנו מדברים על אלרגיות. אלרגיות יכולים לעורר כל מיני גירודים אצל בעל החיים שלנו. בואי תני את הסקירה שלך, תדברי על זה קצת. אז אני רוצה להתחיל רגע מבאמת לעשות את ההבחנה הסופר חשובה בין אלרגיות לרגישויות. היום אנחנו קוראים לכל כלב שטיפה מתגרד או אוכל מזון עם עוף, אנחנו קוראים לזה כלב אלרגי ואלרגי לעוף ואלרגי לווטאבר. המילה הכי שכיחה נראה לי בעולם הכלבים והחתולים. וואו, ברמות, כאילו כמות הכלבים שאנשים מתקשרים אליי ופשוט אומרים לי כזה, כן וזה, ואני חשוב לי להגיד לך, הכלב שלי אלרגי לכל דבר שקשור לעוף ואני לא יכולה כזה. עכשיו, הכלבים שלכם יכול להיות שיש להם איזושהי רגישות לעוף, ויכול להיות שיש להם רגישות למלא דברים אחרים גם, אבל אלרגיה אין להם. אחוז הכלבים והחתולים, אגב, גם שיש להם אלרגיה למשהו, היא נעה בין 1% ל2% מכלל אוכלוסיית הכלבים והחתולים בעולם, לא כאילו בישראל. אז אלרגיה למזון היא דבר סופר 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 נדיר אצל כלבים וחתולים, ואלרגיה זה תגובה שהיא אינסטנט, זאת אומרת, אכלתי בוטנים, מי שבעולם ההומני מכיר את זה, בוטנים זה אלרגיה סופר שכיחה, אגוזים באופן כללי, אלרגיה לפירות ים, זה דברים שהם כאילו אלה האלרגיות שיהיו, ובדרך כלל איך שנגעתי בדבר הזה, ואפילו בהכי מעט מזה, אנחנו נראה תגובה אינסטנט של הגוף. התנפחות, גירודים דרמטיים, כאילו הכל כזה נהיה מאוד זה יכול גם להגיע למצבים מסכני חיים, כמו שוק אנפילקטי וכאלה. וזו תגובה מאוד מהירה, מאוד מאוד דרמטית של מערכת החיסון. גם לא משנה הכמות. נכון, כאילו אפשר ממש מינונים מאוד מאוד נמוכים, ושיש דרמה מאוד מאוד גדולה, וזאת תהיה אלרגיה. מה שרוב האנשים חווים עם בעלי החיים שלהם, זה לא אלרגיה, זה רגישות. רגישות אפשר, יוגי פשוט החליט להדגים בפרק אלרגיות, כאילו גירודים. שכב פה, הכל היה בסדר. דוגמן הבית שלנו. בקיצור, רגישויות זה משהו שבעל חיים יכול לפתח, גם אחרי 10 שנים שהוא אכל את אותו דבר. זאת אומרת, אנשים מתקשרים אליי, מה, אבל הוא 10 שנים אוכל את אותו אוכל, מה קרה פתאום שהוא התחיל להתגרד? זה בדיוק העניין של רגישויות, אנחנו בעצם מייצרים איזושהי התשה של מערכת העיכול, מערכת החיסון סביב משהו מסוים. מעולה. זהו, נשכבת. אנחנו בעצם מייצרים איזושהי, אנחנו מייצרים ממש מלחמת התשה, ואז הגוף שלנו מתחיל להגיב בצורה מוגזמת לדבר הזה שאנחנו אוכלים. זה יכול להיות עוף, זה יכול להיות כל ירק בעולם, זה יכול להיות חומרים משמרים, זה יכול להיות חומרי ניקוי שאנחנו משתמשים בהם, כאילו ריסוסים שיש בחוץ, באמת, you name it, יכול להיות אין סוף דברים. והיכולת שלנו לזקק את זה ולהגיד זה, היא אפסית. כאילו גם הבדיקות האלה שעושים, הבדיקות דם, הם פשוט בעיניי באמת בזבוז כסף. וואלה. בזבוז כסף, זה עולה איזה 1,000 ומשהו שקל, וזה לא באמת יעיל, כאילו מה שאנחנו נראה היום, תעשה את הבדיקה הזאת עוד 3-4 ימים, יצא לך דברים שונים לחלוטין. באמת? וגם בנוסף לזה, במידה ואנחנו עושים את זה, הכלב שלי, הוא שמע משהו, הכלב שלי יכול להיות כאילו, לא יודעת מה, יצא שהוא רגיש לקרדית האבק. נכון. אוקיי. טוב, כאילו מה, הוא הולך לחיות בקלין רום, כאילו באמת, יצא שהוא רגיש לעץ זית, לעץ אורן פה בארץ, אין לך סיכוי להתחמק מהדברים האלה במדינה הזאת, כאילו, אז אוקיי, אז מה נעשה? אז מה עושים עכשיו? כאילו, אז הוא רגיש לדברים האלה, וכאילו, באמת, אז עשינו את הבדיקה הזאת, עלתה לנו 1,000 ומשהו שקל, ואנחנו מקבלים שוב, אין לנו כלים בכלל להתמודד איתם, אין לנו מה לעשות עם זה. מעבר לזה שנעשה את זה שבוע אחרי, ויצא משהו שונה לחלוטין, אבל לא משנה. איזה קטע. אז זה דבר אחד בכל מה שקשור לרגישויות וכזה. דבר נוסף שיכול להעלות רגישויות ותגובתיות לדברים מסוימים, זה
תגובות יתר של מערכת החיסון. אחד הדברים שעושים את זה הרבה פעמים, ודיברנו על זה בפרק של החיסונים, מי שזוכר ומי שלא זוכר, תחזרו לפרק של החיסונים, זה אחד הפרקים הכי מוצלחים, אני חושבת שיש לנו פה. עד הפרק הבא מוצלח לנו. אולי זה יהיה זה. אבל זה באמת פרק מאוד מאוד חשוב. בחיסונים אין רק את החיסון, כאילו אין רק את הפתוגן, כאילו את הווירוס שאותו אנחנו נגיד רוצים לחסן, לדוגמה פרווירוס, זה חייב לשבת על משהו שיעורר את מערכת החיסון. אם אנחנו לא ניתן שם בנוסף לזה משהו שיעורר את מערכת החיסון, אז מערכת החיסון סביר להניח שהיא לא תגיב לזה. אז כשאנחנו נותנים חיסונים, בזמן הזה שאנחנו נותנים חיסונים, הגוף הרבה יותר פגיע ויש לו יותר סיכוי לפתח כל מיני רגישויות, תגובתיות לדברים מסוימים שהוא נתקל בהם. עכשיו, הגוף ממש רנדומלי בהחלטות שלו למה הוא מחליט להיות רגיש. בדרך כלל זה יהיה דברים שיש להם יותר נטייה דלקתית כזאת וזה. אבל אוף נגיד, הוא דוגמה נהדרת לזה. כאילו בעיקר בגלל שהדרך שבה מייצרים אוף בעולם שלנו היום, השיטות של הגידול שלו. התזונה שלו. התזונה של האוף שהיא באמת מזעזעת. היחס אומגה 6 יש באצל אוף. נכון. וגם תיקחו את זה שהפארם צ'יקן שאנחנו אוכלים, בני אדם, זה לא הצ'יקן שהכלבים שלנו אוכלים במזון יבש, זה גרייד אחר, זה נקרא, אם אני לא טועה, פיד גרייד. פיד גרייד, שזה רמה יותר... אז זה עוד יותר, זה כאילו לא מה שזה שט, ואל תיתנו את האוכל הזה, זה לא מה שאני אומר. אני אומר, צריך להבין כאילו מה אתם נותנים פה, צריך להבין מה הוא אוכל. זאת התזונה שלו. נכון. והיא תזונה שמעוררת תגובתיות. עכשיו, כל בעל חיים תהיה לו את כאילו כשרמות הדלקת גבוהות, אז אנחנו יכולים לראות את נקודות התורפה של בעל החיים שלנו. גם אצלנו. נכון, חד משמעית. כשאני ארגיש לא טוב ומערכת החיסון שלי תהיה חלשה, זה יתקוף אותי באופן אישי, זה יתקוף לי את הגרון. אותך זה יתקוף לך את הבטן או את האור או את העיניים. כל אחד ונקודות התורפה שלו. לא, אבל אנחנו גם בשאיפה תמיד להוריד את רמת הדלקתיות בגוף. חד משמעית, אבל זה יכול לתת לכם מעין סימנים להבין איפה אתם צריכים לחזק את הבעל חיים שלכם. כאילו איפה החולשה שלו, ולדעת אתם תדעו לזהות את זה. במה שאת מזהה הראשון. כן. יפה, כן, אני הרבה פעמים כשאני מגיעה לאבחונים, אני שואלת מה היה הדבר הראשון שקרה. מי היה הראשון שהעלה את הדגל האדום ואמר קשה לי? כן, בדיוק. זה מעניין. ואז יש את הראשון שאמר קשה לי, ואז יש הידרדרות של אירועים שהמשיכה אחר כך, כל מיני איברים נוספים הצטרפו לתוך החגיגה, אבל יש את הראשון שאמר, לא טוב לי, היי, אני כאילו כזה. אז אני אתייחס אליו בתור התחלה, כי אם אני אתייחס אליו, אז תהיה לי תגובה דומינו בדרך כלל חיובית כלפי הדבר. אז זה משהו שחשוב לי ממש שכזה, פשוט תשנו רגע את המילים שאתם משתמשים בהם, כי זה לא אלרגיה, זה פשוט לא אלרגיה, אין מה לעשות, אלרגיה זו תגובה דרמטית, אנחנו מדברים על רגישויות, וכן, אני שוב מזכירה, כלב וחתול יכולים, גם אתם אגב, יכולים לפתח רגישויות, גם אחרי ש10 שנים השתמשתם באותו דבר בדיוק, ההפך, זה אחת הסיבות העיקריות לפיתוח רגישויות, כאילו אנחנו פשוט מייצרים את ההתשה הזאת. לא, אז מה היא אומרת פה, מה המסקנה? מה המסקנה? שלגוון באוכל. לגוון בהכל. כי גם כשאני גם מגוון את האוכל, אז המיקרוביום שלי יותר עשיר, ואם המיקרוביום שלי יותר עשיר, אז המערכת החיסונית שלי יותר עשירה, יותר חזקה, אז יודעת להכיל אולי את הדבר הזה בצורה יותר טובה. נכון. אולי. נכון. אני מגדיל את הסיכויים שלי. נכון. אבל בהחלט כן. אני גם רוצה להגיד איזה משהו נוסף על האלרגיות, אני די בטוח שגם דיברתי על זה. אם אתם מאכילים את הבעל חיים שלכם מזון יבש, הכל בסדר, אין בעיה. יהיה לכם, אם יש חשד, או שהווטרינר אמר לכם, או שאתם הולכים באיזה דעה, שהכלב שלכם, נגיד, סתם דוגמה, אלרגי לעוף, פשוט תעשו סטאדי קייס קטן, תסובבו את השק, תספרו כמה רכיבים יש שם, זה מספר מאוד גבוה, ואז אני אגיד לכם את הדבר הבא, אם אני הכנתי לעצמי סלט, מ10 מרכיבים, והיה לי תגובה חיסונית, תגובה אלרגית אחרי שאכלתי את הסלט, מי אמר שזאת העגבניה? מי אמר? עכשיו, אחרי שתספרו את הרכיבים שם, ותרצו להיכנס לעובי הקורה, ותראו שם כל מיני רכיבים כמו צבעי מאכל, חומרים משמרים, כל מיני דברים כאלה, ותבינו גם את ההקשר של הזמן מדף הארוך שהמזון היבש מקבל, יכול להיות שהאלרגיה מגיעה משם, יכול להיות שהאלרגיה מגיעה בשילוב של החומרים משמרים עם העוף, יכול להיות 1001 סיבות, אתם לא יכולים לאמת את זה, יהיה לכם לא קשה, בלתי אפשרי לאמת שיש שם רכיב אחד שעושה אלרגיה. נכון. אני טועה? לא, חוץ מזה שאמרת אלרגיה ולא רגישות, אתה לא טועה. אבל זה בדיוק, לא, צודקת, רגישות. אבל זה בדיוק זה, כאילו גם... לא, אבל הם מדברים בצורה של אלרגיה. נכון, אבל לזה התכוונת. אבל כאילו כשאני אומרת, בסופו של דבר, בדרך כלל כשאני
מגיעה לבעל חיים שמראה לי התנהגויות של רגישויות ל-XYZ, גירודים אינסופיים, והדמומיות באור, ופוצע את עצמו, ודלקות אוזניים כרוניות, וליקוק אובססיבי של הכפות רגליים, ובאמת הכל אדום ומודלק ומסריח וכזה. אני הרבה פעמים, רק המעבר אגב לתזונה טבעית, זה לא שהמעבר לתזונה טבעית פותר את הבעיה, כאילו היעדר האוכל, הגרגירים היבשים, היעדר האוכל המעובד, היעדר החומרים המשמרים, היעדר הצבעי, זה היעדר כל הרעלים. שהם הטריגר. שהם בדרך כלל הגורם, זה שאני מורידה אותם, בדרך כלל לגרום לזה שהגוף יצליח לתקן את עצמו. אנחנו בסך הכל לא רוצים להפריע לגוף לעשות את העבודה שהוא יודע לעשות באמת מאוד מאוד טוב. ואגב, בוא ניתן לכם רגע תקווה, אני טיפלתי בכלב במשך שנתיים, זה היה תהליך ארוך, אני לא אומרת, אבל טיפלתי בכלב במשך שנתיים, שהייתה לו רגישות מובהקת מאוד לעוף, וגם מאוד מאוד דרמטית, זאת אומרת, ביס מאוד מאוד קטן מחטיף סופר פיצי של עוף, והיה כאילו הידלקות מטורפת של כל הגוף, האור, האוזניים, הכפות רגליים, הכל היה כאילו סופר סופר דרמטי, ואחרי תהליך של הרבה מאוד זמן, זה הגיע למצב שהיום, שנתיים אחרי, הוא יכול לאכול מנות שלמות של עוף, כאילו ממש מנה שלמה, כמה פעמים בשבוע, והכל יעבור סבבה. אולי בקטנה, או איזה משהו קטן באוזן, אבל זה לא יהיה דרמה כזאת, שתייצר צורך ממש אינטנסיבי, בטיפול מאוד מאוד משמעותי. שזה מטורף, זה אומר שאפשר כן לייצר הרגלה לאורך זמן, גם לדברים שהייתה להם איזושהי תגובתיות בעבר. איך את מסבירה את זה אבל? אני חושבת שקודם כל פשוט שיקמנו לו את מערכת העיכול ומערכת החיסון, זה לקח הרבה זמן, אבל זה היה ממש תהליך. במעבר לתזונה טבעית. מעבר לתזונה טבעית, רק זה עשה לו, כאילו, זה השמיים והרצה מטורף לראות מה זה עשה לו, זה גם כלב שקיבל. זה המקרים שאני הכי אוהב. יש את המקרים הקשים האלה, ואז אתה נותן תזונה טבעית, ואתה פשוט... הכל מטורף. הגוף של הכלב כזה, וואי, תודה. וזה סבבה, זה אולי לא מיידי על הארוחה הראשונה, ההתרגשות שלו והשמחה שלו היא מיידית. נכון. אבל הדברים האלה הם לא הרבה זמן, ממש מתחילים לראות את זה תוך כמה ימים בודדים, מתחילים לראות מגמה. אני רואה את זה על ג'יני עכשיו, זה מטורף, זה מטורף, זה מטורף. זה מטורף. זה מטורף. הכלב הראשון שהעברתי אותו לתזונה טבעית היה כלב מבוגר, היה לו מין נקודות שחורות כאלה בבטן, האלרגיה הזאת הידועה. אני לא יחסתי איזה חשיבות, כלב מבוגר בן 11 אוכל מזון יבש, נתתי לו תזונה טבעית, אני מדבר איתך, אני חושב שאו ביום הראשון או ביום השני, ירד איזה 60-70% מהנקודות השחורות. הסתכלתי, אמרתי, מה? רק בזה שעברנו לתזונה טבעית. תוך יום-יומיים ירד לו רוב הנקודות השחורות. הייתי בהלם מזה. הייתי בהלם מזה. אתה לוקח את מה שמייצר את הנזק, ואתה פשוט מוציא אותו מהמשוואה. אבל יש תקווה. מה זה יש תקווה? יש מלא תקווה. יש המון תקווה. יש תקווה? יש מלא תקווה. אז עם האופטימיות הרבה אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו, שזה סיטואציה שהיא מאוד שכיחה. דלקות אוזניים, שמרים, איסט, כל הסיפור הזה. נגיד יוגי, או כלבים אחרים. חמסה עליו, סליחה. כלב. כלב רנדומלי. סתם ג'יני עכשיו עם דלקות אוזניים. עם דלקות אוזניים, מה את עושה, איך את מאבחנת, מה דיברו שם? בראש ובראשונה הולכת לווטרינר, מבקשת ממנו לקחת דגימה ולהסתכל מתחת למיקרוסקופ, ולהגיד לי מה זה הדבר הזה. האם זה דלקת על בסיס חיידקי, האם זה דלקת על בסיס פטרייתי של שמרים לצורך העניין, מה הגורם לדלקת הזאת? אם זה דלקת על בסיס חיידקי, בדרך כלל, שוב, וטרינרים יתנו אנטיביוטיקה, ג'ל ששמים באוזן, שבוע, כזה. מה זה המזרק הזה שנוצאים פעם אחת והוא... כן, אפשר טיפות, אפשר את הג'ל לשבוע. הג'ל לשבוע זה מגניב, אפשר להגיד. כן, זה אנטיביוטיקה בשחרור איטי, וגם... לא, אבל זה מגניב שזה תוך שבוע יודע לעשות את זה בעצמו, זה הקטע. כן. את לא אוהבת את זה שזה אנטיביוטיקה, סבבה. כן, אני לא אוהבת את זה שזה אנטיביוטיקה, כאילו, מה זה אני לא אוהבת את זה? אני פשוט חושבת, אני יודעת שאפשר לטפל בזה בצורה טבעית, אז אני כאילו, אני מעדיפה לנסות לטפל, אני תמיד אעדיף לנסות לטפל בצורה טבעית, במידה ולא עבד לי ולא קיבלתי את התוצאות שרציתי תוך X זמן, אני אלך ואני אשתמש בתרופות. אני פשוט חושבת שתרופות זה לא ה-go-to שלי, במידה וקרה משהו. ואני חושבת שהרבה פעמים וטרינרים, מה זה אני חושבת? אני רואה את זה כל הזמן, אני קוראת תיקים רפואיים על בסיס יומיומי, ווטרינרים לא תמיד בודקים מה המקור של הדלקת באוזן, ופשוט נותנים טיפול, אבל אם זה שמרים זה טיפול אחד, ואם זה דלקת על בסיס מקור חיידקי, זה טיפול אחר, כאילו לתת טיפול כי
זה לא מקצועי בעיניי ברמות הכי גבוהות, כאילו בוא נאבחן, בוא נבין מה זה, יש את הכלים, זה גם לא עולה הרבה, לעשות כאילו משטח באוזן זה לא עולה הרבה, זה לא לוקח הרבה זמן, זה עניין כאילו של 10 דקות ויש לך תשובה, זה באמת, כן, זה כאילו שנייה לקחת את הדגימה מהאוזן, למרוח אותה על משטח זכוכית, להסתכל 1.5 שנייה במיקרוסקופ ויש לך תשובה, זה לא צריך לשלוח את זה לשום מקום, זה באמת מאוד מאוד מהיר. אז זה חשוב שתעשו את הבדיקות האלה, חשוב שתתעקשו על זה. כן, תהיו בשליטה על האירוע, על הדבר הזה. קודם כל אפשר להשתמש במלא דברים טבעיים גם בבית כדי לעזור עם זה, אפשר להשתמש לנקות עם חומץ מדולל, כי זה עוזר להרגיע שם לחטא את האוזן ולעזור לייצר סביבה. אבל מדולל ביחס מסוים. 1:4, כן. כי לא פחות מזה. כן, ממש לא לשים חומץ ישר, לא לטפטף שום דבר לתוך האוזן, נכון. רק להספיג טיפה צמר גפן או משהו כזה. וגם לנקות רק איפה שמגיעים ורואים. כן. לא להיכנס עם... לא להיכנס. לא להיכנס עם מקלות אוזניים, לא לעשות דברים כאלה, כי אתם יכולים מאוד בקלות לפגוע באור התוף, אתם לא מכירים לעומק את האנטומיה של האוזניים של הכלב שלכם, להכניס זרת, לנקות שם את מה שאתם מגיעים, ולהוציא, בזה לסגור את הסיפור. לא לטפטף שום דבר, את הצמר גפן, לשחות לפני שאתם שמים, כדי לא להכניס הרבה מאוד חומר. כי גם מלאכות יוכל ליצור שמרים. נכון, אז הרבה פעמים מה שכדאי לעשות, זה באמת לנקות, לתת לזה לשבת, עם החומץ אפשר גם כזה כמה טיפות של שמן זית, לתת לזה רגע לשבת, ואחרי 10 דקות לנקות עם יבש רגע, רק כדי להוציא כאילו את הלחות, ובזה לסגור את הסיפור. יש לי תכשיר שאני רוקחת שהוא נגד ענייני אוזניים. זה עזר לג'ספר. כן, זה ממש עוזר לג'יני עכשיו. גם לי אני שמתי כזה. זה ממש עוזר לג'יני עכשיו, גם הוא כאילו העברנו אותו עכשיו לתזונה טבעית, והוא הגיע כזה עם חצי דלקת אוזן, וזה שכאילו המעבר היה יחסית מהר לדעתי הדליק לו את המערכת שם, אז יש לו עכשיו איזושהי דלקת אוזניים שאני מטפלת בה עם התכשיר שלי, ווואלה, זה פשוט חשוב להיות עקביים ולעשות את זה כמה פעמים. פעמיים לפחות ביום, ולנקות. לא תעשו את זה פעמיים, לא תעשו את זה פעם אחת ביום, זה לא יעזור לכם כלום. נכון. ושמרים, כאילו במידה ויבחנו שמרים, צריך לזכור שאתם רואים את זה נקודתי באוזן, אבל לרוב זה תהיה בעיה סיסטמית, שצריך לטפל בה בצורה סיסטמית. זאת אומרת, זה אומר שכל הגוף יש בו איזשהו זיהום של שמרים, שצריך לטפל בו. הרבה פעמים אנחנו נריח ריח מתקתק דלקתי כזה, גם מהכפות רגליים, זה יכול להיות גם הדמומיות, הדמומיות בבטן כזה יכולה להיות, יש להם גם, ממש יש לזה ריח, מתוק לשמרים, זה פשוט כאילו... כן, פה הם אוכלים סוכר. כן, זה לא מתוק ברמת הבעל לאכול את זה, אבל זה כאילו ריח מתקתק כזה, ואז צריך לטפל בזה ברמה המערכתית של זה. זאת אומרת, להימנע מפחממות, כי הם אוכלים פחממות, פחממות הופכות לסוכר, וזה מה שמזין אותם, אז אנחנו רוצים רגע להימנע מפחממות עד כמה שאפשר, אנחנו רוצים לתת כל מיני דברים שמנקים רעלים, אפשר להציע להם קערת מים עם חמר ירוק, כקערת מים נוספת, חשוב, נוספת, אף פעם לא לקחת להם את הקערת מים הרגילה שלהם, משהו כמו חצי כפית חמר ירוק על קערה של 0.5 ליטר מים לגמרי סבבה, פשוט לשים להם את זה, לאפשר להם לבחור לשתות מזה, רוצים, לא רוצים, לא רוצים. חמר ירוק, לא גדילן, נגיד, סתם גדילן. לא גדילן, פחות רלוונטי גדילן. בגלל שזה ייס כאילו, ולא... כן, החמר הירוק פשוט מייבש קצת את המערכת שם של הזה, והוא מנקה רעלים, והוא עוזר כזה. וואלה. כן. להיזהר עם חמר ירוק אם יש לבעלי חיים שלכם מחלות כליה נגיד לצורך העניין או משהו כזה, כי זה יכול טיפה לשבש להם את המאזן המינרלי או מחלות לב, זה גם כן יכול, אנחנו לא רוצים לשבש מאזן מינרלי, ובחמר ירוק יש המון מינרלים, אז אם הכלב שלכם בריא וחתול, זה, אגב, כל מה שאמרתי עד עכשיו תקף גם לחתולים, כאילו למידה והיה טעויות. וזהו, אז במידה וזה שמרים, באמת צריך להתייחס לזה באופן ממש מערכתי, ולא כזה להגיד, יאללה. שום טיפה באוכל יכול לעזור ולתמוך וכזה זה. עשינו כבר את הניפוץ המיתוסים על השום. לגמרי, אז אין אפשרות לעשות. זה דלקות אוזניים, ובדרך כלל זה באמת יבוא כמשהו כללי שכזה, שיש איזשהו משהו באופן כללי בגוף שקורה, אנחנו לרוב נראה את זה באוזניים, אבל בדרך כלל זה איזה משהו כזה מעבר. מעניין. אפרופו בעל חיים מתגרד, אז אנחנו עכשיו הגענו לסיטואציה של גירודים, שאשכרה הכלב מגרד. מה לדעתך הסיבות של הדברים האלה, איך את מאבחנת כל סיבה וסיבה ומאפיינת אותה, כדי שאנשים יבינו, את יודעת, כי יכול להיות כל מיני דברים, יכול להיות כאב, יכול להיות סטרס, יכול להיות הימנעות, כלבים שהם נמנעים מלעשות משהו, הם פתאום יעשו משהו אחר, יריחו, יגרדו,
ביקשתם מהם לשבת, הם פתאום עושים... כן, עושים כזה, מגרדים את עצמם, זה נמנעים. בדיוק. אגב, הם יכולים לא לשבת גם בגלל שכואב להם, לאו דווקא בגלל שלא בא להם, יכול להיות שיש איזשהו כאב ובגלל זאת... לא, הם לא נמנעים בגלל שהם לא סופרים אתכם, הם נמנעים מסיבותיהם. בדיוק, ולפעמים זה גם יכול להיות ממש כאב, כאילו אם כלב נמנע מלעשות תנועות מסוימות, שלפני רגע הוא ידע ועשה אותם בקלות ובסבבה, יכול להיות שזה קשור לאיזשהו כאב שמתחבא שם, אז שתדעו. גירודים יכולים באמת, כמו שאמרת, לנבוע אין סוף סיבות, כאילו מי באמת ניסיון לפרוק מתח, שלא יודעת מה קרה, משהו מלחיץ ברחוב או בבית, רעש מלחיץ או משהו כזה, הם רגע מתגרדים כדי לפרוק מתח, זה משהו שקורה יחסית הרבה. שוב אמרנו כאב שיכול לגרום לגירודים. כל מיני... חילופי עונות. לגמרי, זה קורה מלא. כל מיני אבקנים בזה, גם בחילופי עונות הרבה פעמים העיריות מרססות המון, אז זה יכול להיות גם תגובתיות לריסוס שיש שם, אז אם זה קורה, תשטפו אותם קצת, כשהם חוזרים מהבית, תעברו עליהם איזה מטלית לחיים, קצת כמה טיפות חומץ, זה ינקה את זה מהם, בעיקר כפות רגליים. אז אמרנו זה, ובאמת, כאילו, השאלה היא, האם הם מגרדים את עצמם לרמה שהם ממש פוצעים את עצמם. אם הם מגיעים למצב שהם פוצעים את עצמם, עכשיו אני מדברת על גירוד עם רגליים, לא גירוד עם השיניים. אם הם מגרדים את עצמם למצב שהם פוצעים את עצמם, כנראה שיש משהו שצריך לקבל איזשהו יחס. צריך להבין גם מה המיקום שאותו הם מגרדים. אם הם מגרדים אזורים עם הפה נגיד, אם הם אוכלים לעצמם את האגן, אזורים של האגן, אזורים של מפרקים, כזה, לרוב זה יעיד לי על איזשהו כאב במפרקים, ויכול להיות שיש איזושהי דלקת מפרקים שיש ברקע, זה קורה הרבה אצל כלבים מבוגרים, שפתאום הם מייצרים לעצמם הוטספוטים, אז זה משהו שכזה לשים אליו לב, פשוט לשים לב איפה הכלב מתגרד, מתי זה קורה לאורך היום, באיזה סיטואציות זה קורה, אבל כאילו אין פשוט כזה להבין למה זה קורה, ואז אפשר לטפל בקיצור. ואז בדיוק. אז אפשר לטפל. ונגעת בנקודה של ההוטספוט, תסבירי אבל קצת מה זה, תני פה איזה רקע לסיפור הזה, מה זה הוטספוט, איך זה מגיע? הוטספוטים זה פשוט נקודה שהכלב החליט שהוא מתיישב עליה ולא משחרר אותה, ומלקק אותה בלי סוף, ברמה שהוא מגיע לפציעה עצמית, ואז אנחנו יכולים... ואז זה זיהום כבר בדלקת. כן, ואז יש דלקת מקומית באור, שכבר צריכה לקבל טיפול, וזה אגב... מתפשטת, היא יכולה להתפשט גם, לא? פחות, זה בדרך כלל די נקודתי, בגלל זה קוראים לזה hot spot, כי זה יש ספוט אחד מאוד ספציפי. חמר ירוק אגב מאוד יכול לעזור להוט ספוטים, אבל שוב, פה ממש הייתי מנסה לשים לב, כמו שאמרתי לפני רגע, האם הם עושים את זה באזורים של מפרקים, כי הרבה פעמים זה מקושר לכאב יותר מלהכל, זה בדרך כלל יכול להיות, בדרך כלל מקושר לכאב, אם הם עושים את זה בבסיס של הזנב, זה לרוב יהיה מקושר לתולעים, בלוטות אנליות, פרושים, אם הם מתעסקים עם האזור של הזנב, לרוב זה יהיה העניין שם, אם הם עושים את זה ברגליים, באזור של החלק, כאילו של האמה, בחלק העליון, לרוב זה יהיה מקושר לאיזשהו סטרס, כאילו הם מנסים לפרוק את הסטרס, ואז כאילו הם מלקקים באופן אובססיבי באזור הזה, מפרקים, שוב זה מפרקים, וצריך לשים לב לדלקת וכאבי מפרקים, וזהו פחות או יותר, כאילו זה עניין של הוטספוטים, מאוד מאוד קל, פשוט הטיפול בזה, הוא בעיקר מניעה שלהם, להפסיק אותם, ללקק את האזור הזה באטרף, זה דבר אחד, ולטפל בזה, חמר ירוק, חבר הכי טוב שלנו בפרקים האחרונים, אבל חמר ירוק מאוד מאוד יכול לעזור, פשוט לערבב אותו עם טיפה מים, להפוך אותו למשחה, אפשר לערבב אותו גם עם... ולשים על ההוטספוט. כן, אפשר לערבב אותו גם טיפה ג'ל אלוברה נקי, 100% כזה, אם יש לכם את הצמח עצמו, שימו לב שפשוט, זה אלוברה שאם זה לא הצמח, אז זה אלוברה שלא עובר פיסטור, לא עובר את החימום מסוים. כן. כי אז החימום הזה הורג את כל הדברים הטובים. את כל מה שרצינו לעשות. נכון. אז אפשר לשים את זה, לערבב את זה טיפה עם החמר הירוק, ולשים ישירות על הזה, למרוח את זה פעמיים ביום, כן, במידה ואתם שמים חמר ירוק, אתם תראו את זה, זה כזה מעין מתייבש, נכון. אז צריך לנקות את זה לפני שאתם שמים שכבה חדשה. את משאירה את החמר הירוק ככה? ככה. כמה זמן? עד הפעם הבאה. עד הפעם הבאה, משאירה את זה. כן. אין איזה בעיה. לא, גם אין בעיה שהם ילקקו את זה. עדיף שלא, כדי לתת לזה לעבוד, וגם אנחנו לא רוצים שהם ילקקו את זה ויערסו את הזה, אבל אין בעיה שכלב או חתול ילקקו חמר ירוק, זה בסדר להם מבחינת הבפנים. גם אלוברה. נכון. גם אלוברה. אם אוכלים קצת את הצמח, הבנתי, אז אולי להם קקי קצת רך, כאילו את הקליפה, הבנתי. כן, לא כדאי לאכול את הקליפה. לא לנו ולא להם. לא, ברור, אבל זה ה-worst case scenario שיכול לקרות. זה ה-worst case scenario, הכל בסדר, הם יכולים לקק את זה. גם סתם שתדעו, שאם אתם תלכו על טיפולים טבעיים,
תהיו פחות בחשש שהם מלקים, כי הם אוהבים ללקק הכל. כן, גם לא, גם כל המטפלות הטבעיות שרוקחות דברים טבעיים לכלבים ולחתולים, לוקחות בחשבון, אני לוקחת בחשבון תמיד, כל המטפלות שאני מכירה גם לוקחות בחשבון, שבעלי חיים מלקקים את הדברים שיש עליהם, אז אני אף פעם לא אשים דברים במינונים כאלה, שהם לא מותאמים ללקיחה פנימית. תמיד אני אכין מוצרים שיהיו מותאמים ללקיחה פנימית, לא במטרה שהם יאכלו אותם, אבל במטרה שבמידה והם ילקקו את זה, אז זה יהיה בטוח לשימוש. וטיפ נוסף לכל מה שקשור לאלרגיות, רגישויות, תגובתיות מוגזמת לאוכל, whatever, שהלקוחות שלי, אני בטוחה שהם מכירים את זה, והם עכשיו אומרים, איך היא לא מדברת על סרפד? איך היא לא מדברת על סרפד? הסרפד. חליטה של סרפד מאוד מאוד עוזרת להרגיע תגובות של רגישות יתר, זאת אומרת, אכלתי משהו שהדליק לי את המערכת, אז לתת חליטה של סרפד בזמן הזה, פשוט עוזר, זה גם אגב מוכח במחקרים, זה נורא יפה לראות את זה, שזה פשוט עוזר להרגיע, וזה קצת כמו לתת אנטי-היסטמינים, פשוט עוזר להרגיע את המערכת החיסונית, מהתגובה הדרמטית שהיא מגיבה אליה, למשהו שאנחנו לא רוצים שהיא תגיב בצורה הזאת. איך עושים את זה? לוקחים, אפשר לקנות סרפד בניצת הדובדבן וכאלה סרפד יבש, אם אתם יודעים איך צמח הסרפד נראה בוודאות, וזו תקופה שאפשר ללקט, ואתם בטוחים בעצמכם, אתם יכולים ללקט סרפד וגם לעשות את זה בצורה הזאת. דיסקליימר, אנחנו לא ממליצים. אני לא יודעת אם אתם יודעים לזהות את הסרפד, זה נשמע מרז שהיא אומרת בוא תלכו לניצת הדובדבן. אני פשוט לא יודעת אם, בדיוק, כן, כי אני רוצה שזה יהיה ספציפית את הצמח הזה. אם יש לבעל חיים שלכם מחלות כליה, מחלות לב, סכרת, או שהוא לוקח תרופות כלשהם על בסיס קבוע, לא לתת סרפד בלי ייעוץ רפואי, מטפלת ברפואה טבעית, פשוט כדי שלא יהיה איזושהי תגובתיות, אבל חליטה של סרפד, או בקערת מים נוספת, או תלוי בגודל הכלב שלכם, אבל איזה כפית כף 2 באוכל פעמיים ביום, תפחית משמעותית את התגובתיות. זה לא יפתור את הבעיה, ובדרך כלל גם תגובתיות כזאת לרגישות ולגירודים ואלרגיות וכל לא אלרגיות אבל רגישויות כאלה, לרוב ידרשו טיפול שהוא יותר עמוק, שמכניס לתוכו גם את התזונה המותאמת, גם צמחי מרפא, גם כל מיני תוספים כדי לעזור שנייה באמת למערכת להירגע. ממה שאני שמה לב בקליניקה, רוב התגובתיות האורית שאנחנו רואים נובעת בכלל ממערכת עיכול שהיא לא מאוזנת, אוכל שהוא לא מוצלח עבור הבעל חיים כזה, וגם תגובתיות יכולה להיות לא רק לאוכל, אלא גם לחומרי ניקוי. כן. רעלים שיש בחוץ. חומרי ניקוי, אגב, כאילו כל משהו, דיברנו על זה לדעתי באחד הפרקים, כל משהו בביסום, פרייגרנס, בניחוח, הדברים האלה הם מעודדי אלרגיה ברמות מאוד מאוד גבוהות. אז אם יש לכם כלב עם רגישויות בבית וכאילו מאוד מתגרד וכאלה, שימו לב שאתם עוברים לדברים שהם טבעיים, כאילו אקולוגיים וכזה שהם מבוססים על מינרלים. יש את זה בניצת הדובדבן. כן, וגם אגב, זה כבר, היום זה באמת לא, כאילו זה במחיר די נגיש היום. נכון, האמת שזה במחיר באמת נגיש. זה ממש סבבה היום. פעם זה היה מאוד יקר, היום זה ממש סביר. אז לעבור לדברים טבעיים, להימנע מכל הדברים האלה בניחוח, מרככי כביסה זה אולי אחד הדברים הגורמים הכי גבוהים לתגובות האוריות האלה, חומרי ניקוי בבית למיניהם. שימו לב, גם תחפשו את המיטה של הכלב, ואז ישר תביאו לו את זה, יש מצב שהוא יתגרד. אבקת כביסה המרכך לא עושה להם טוב, ותראו את זה. לא עכשיו מתגרד עם אמא של הטירוף שלו, אבל כן, הוא יהיה לו נעים, לא יהיה לו נעים. אתם שוכחים שהם מלקקים את עצמם. נכון, אבל לא לשכוח שהם מלקקים את עצמם כל הזמן. כלבים שהולכים בעיר, דיברנו על זה היום, אתמול, כלבים שהולכים בעיר, במיוחד בתל אביב, שזה אחת הערים הכי מזוהמות בארץ, באמת, כאילו... תצטעופו מהעיר הזאת. לא, אבל באמת, אזור עם אוכלוסייה, עם המון אוכלוסייה, המון בעלי חיים, כאילו, זה מקום מאוד מזוהם, אין מה לעשות, זה חלק מהצפיפות, זה חלק ממה שהיא מביאה. אז הצפיפות הזאת היא מביאה איתה גם המון רעלים מצטברים. נכון. והבעלי חיים שלנו הולכים בגובה אגזוז, הם דורכים על הדבר הזה, הם מרחרחים כל הזמן את הפיפי והשתן של לא רק כלבים וחתולים, אלא גם של אנשים שנמצאים ומשתינים ובכל מקום, והם חוזרים עם הדבר הזה הביתה, עליהם, מתלקקים, ומכניסים את זה לתוך המערכת שלהם. אז כאילו, אז התגובתיות, אין מה לעשות, היא כאילו, הגוף מוצף בכמות הרעלים, אז סרפד עוזר גם עם הדבר הזה, אבל תנקו אותם, פשוט כשהם חוזרים מטיולים, תעבירו עליהם מגבת לחה, זה באמת... כן. האמת שרז עשתה ריל בזמנו על כל מיני מגבונים כאלה עם חומץ תפוחים ביחד, מדולל כזה עם מים, זה אחלה של דבר, זה אחלה של דבר לכלבים עירוניים, כמו שאת אמרת. יש גם כל מיני דברים של קרן בקר ורודי חביב, שזה גם עם חומץ, עם גם כל מיני דברים אחרים, גם אחלה דברים,
תשלבו בין השתיים, אני שילבתי בין השתיים, גם את הרעיון של, עם המגבונים שלך. סתם פשוט כי זה נגיש, לא... נכון, זה נגיש, בדיוק. נגיש, זה עובד, זה טוב. כן, יש מלא דברים שאפשר לעשות. דברים מאוד נגישים עכשיו. אני רוצה לתת בדיוק דברים כזה שקליל, כאילו, הכי קל לעשות. ולהתחיל לעבוד, ולהתחיל לעשות את זה. אז עם המילה האופטימית הזאת, אנחנו הגענו לסיומו של פרק 8ב' שלנו. תודה רבה לך, רז. תודה רבה לך, עקיבא. בכיף, בשמחה, תודה רבה לך, יוגי הישנונין. יש עתיד לכל הכלבים המתגרדים והחתולים המתגרדים. יש עתיד. לא, באמת, יש באמת, יש תקווה. באמת שכן. יש תקווה, לגמרי, תעברו לתזונה טבעית ותראו שיפור. לא, וגם קחו כאילו ליווי מסודר. באמת, כאילו. לגמרי. אז תודה רבה לכולם, תודה רבה לסטודיו עם הסטאפ המדהים הזה. לגמרי. תודה רבה לכל הספונסרים שלנו, ותודה רבה לכם, המאזינים. מקווה שנהנתם. כן. תודה, עקיבא.